בואו לא נחזור לשגרה. במשך הרבה זמן השגרה לא הייתה מספיק טובה. השגרה הייתה להמציא תירוצים גרועים בשביל לא לשים קונדום. השגרה הייתה לעשות שיימינג לנשים ששומרות אחד בארנק שלהן. השגרה הייתה מיליון הדבקות מיותרות של מחלות מין ביום. כל יום. בואו לא נחזור לשגרה. העולם מעולם לא היה מוכן יותר לשינוי. אפשר לשנות אותו לטובה. אחד למען השני. ברור, היה קצת מוזר לאחרונה, אבל באופן מוזר, זה מה שהפך את 2020 לממש חשובה. אז עכשיו, כשאנחנו שוב יוצאים וקופצים לסדינים, בואו לא נחזור לשגרה. בואו נעשה סקס טוב. סקס בטוח יותר. בשביל כולם. בשביל כולנו.